בוקר טוב, תודה רבה. כנס מספר 2, האמת שבשנה שעברה הייתי פה, לא האמנתי שיהיה כנס מספר 2, ואני מאוד שמח שאנחנו עומדים במשימה הזאת. חשיבות הכנס ברורה, ואני באמת רוצה להודות לשותפים, כמובן בארגון הכנס עצמו ובחג בעוסקים בנושא, נושא שאין צורך להכביר במילים, חשוב ואין כמוהו. אצלנו בסוכנות השנה ביצענו שינוי, דוקטור רוני ברקוביץ' החניף את פרופסור שייבר. רוני, תודה רבה. אני מאוד מקווה שגם תהנה מהעבודה שמחכה לך, זו עבודה רבה, וכמובן האחריות על כתפיך, ואנחנו מאוד מודים לך על זה שאתה עושה את זה בהתנדבות, ומאוד אוהבים את ה... וכמובן תודה רבה לפרופסור שייבר, שבאמת הקפיץ אותנו, לדעתי, מדרגה אחת קדימה. הסוכנות אימצה השנה את התקן המחמיר של וואדה, והדבר הזה דורש מאיתנו הרבה יותר עבודה במספר גורמים. אנחנו שומרים את הדוגמיות יותר מ-10 שנים כרגע, או עד 10 שנים, ומבצעים בדיקות פתע יותר מה שבעבר. הדברים האלה דורשים תקציבים נוספים. יוסי, אנחנו פה צריכים לדאוג שהסוכנות יהיה מספיק כסף כדי שתעשה את עבודתה. אני חושב שאם אני ככה מביט במבט ציפור, מדינת ישראל ישם טוב בעניין הזה. אנחנו נחשבים, אני חושב, מהבחורים הטובים, ואנחנו צריכים לעשות כל מאמץ לשמור על זה. אז בוקר טוב ותודה רבה.